כדי להצליח בכל תחום, זה ממש פשוט, רק צריך להקפיד על שלושה שלבים. הבעיה שרוב האנשים עושים בדרך כלל את הראשון. מעטים עושים את השני, וממש ממש מעט מכירים בכלל את השלישי. אז קודם כל, אנחנו צריכים ללמוד כשאנחנו רוצים להיות יותר טובים במשהו. מסכימים? מעולה. מה עם הדבר השני? אז הדבר השני זה לא מספיק שלמדנו, אנחנו צריכים ליישם את זה, וכמובן ליישם את זה זה ליישם את זה בהתמדה, ואנחנו עדיין רק בחלק השני. והחלק השלישי הוא חלק טריקי שאנשים לא עושים אותו הרבה, אלא אם כן פגשתם לאחרונה מישהו שהפסיק לעשן. והחלק הזה אומר להתחייב מול כולם. לבוא ולהציר, לעשות משהו שאין לנו דרך חזרה. כשאני עשיתי דיאטה והורדתי 27 קילוגרם מהמשקל שלי, ביום שהתחלתי דיאטה ועליתי על המשקל, הכרזתי לכולם, חבר'ה, אני הולך להיות בריא, אני רוצה להוריד 15 קילוגרם. בזכות זה שהתחייבתי, הלכתי ללמוד, לקחתי אנשים שילמדו אותי, התאמנתי והתחייבתי עוד פעם ועוד פעם, בכל שבוע הייתי מעלה תמונה לפייסבוק, מה שהיה גורם לי להתחייב מול כולם מחדש ולהתמיד הרבה יותר. אז תזכרו, תלמדו כל ידע שחסר לכם בתחום שבו אתם רוצים להצליח, ואם צריך תיקחו בו עזרה. תיישמו ותתמידו, והשלב האחרון זה להתחייב כדי שלא יהיה לכם דרך להתחרט. אז אתם תתחילו לראות תוצאות אמיתיות בחיים שלכם.